ברוכים הבאים למודול עדכון תקציב ההוצאות במערכת עסק בפלוס. אנחנו נמצאים כאן בלשונית תקציב הוצאות, אנחנו רוצים לעדכן את תקציב ההוצאות של העסק, את כל סעיפי התקציבים, סעיף אחרי סעיף. אנחנו ניקח בחשבון בעדכון תקציב ההוצאות את תחזית ההכנסות ששמנו לעצמנו כיעד בלשונית הקודמת. מה זה אומר? זה אומר שאם קבעתי יעד שאומר שכל חודש העסק שלי גדל ב-50,000 שקלים, פה אתם רואים שהוא קטן, אז אנחנו נעשה רגע איזשהו עדכון קטן שיקח בחשבון גידול מתמשך של נגיד כל חודש בתקציב ההכנסות. אני רוצה למכור מהשירות הזה 4 שירותים, אנחנו רוצים לראות שאנחנו נגדל נניח מחודש לחודש, זה יהיה 6, זה יהיה 7, זה יהיה 8, 9, 10, 11. אני כרגע לא מתייחסת לזה שכמות השעות פה היא לא סבירה, אני רק רוצה להראות לכם בעדכון תקציב ההוצאות שיש לנו כרגע תחזית הוצאות שגדלה מחודש לחודש. 70, 76, פה יש 50, 43, 56, 63, 70, 77 אלף שקלים. בעצם אנחנו גדלים פה בתחזית ואנחנו רוצים לייצר תקציב הוצאות שתומך בתחזית ההכנסות. מה זה אומר? זה אומר לצורך העניין שאם אני רוצה לגדול, אני רוצה לייצר יותר הכנסה, אני באופן טבעי אצטרך לתקצב את הוצאות השיווק בסכום יותר גבוה. בדרך כלל, הכלל אומר שבעסק חדש תקציב ההוצאות יהיה בין 15% ל-20% ממחזור ההכנסות, ובעסק ותיק הוא יהיה בין 7.5% ל-12.5% ממחזור ההכנסות. כך שאם קבעתי פה הכנסה שגדלה נניח מספטמבר לאוקטובר, אז התקציב שאני אקח לטובת השיווק יהיה, אם אני עסק עכשיו חדש, אני אקח 20% ב-56,000 שקלים, זה בערך 11,200, ובאוקטובר אני צריך לקחת 12,600, ובנובמבר אני צריך לקחת 14,000. זאת אומרת, אנחנו נבנה את תקציב ההוצאות, במיוחד את ההוצאות המשתנות שתלויות בהכנסות, לפי תחזית ההכנסות. מה אנחנו עושים בעצם? אנחנו נמצאים עכשיו בלשונית הראשונה, ואתם רואים בסעיף הראשון של הוצאות ישירות. הוצאות ישירות התייחסו לכל ההוצאות שקורות רק כאשר יש הכנסה. זה אומר, אם אני עכשיו עסק שמייצר עוגות, אז כל העלות הישירה, עלות החומרי גלם, עלות השינוע, מדבקות, כל העלויות שקשורות באופן ישיר לייצור של המוצר ולהכנסה, ייכנסו בהוצאות הישירות. אנחנו יכולים ככה, אנחנו יכולים לעדכן את הכותרת, נגיד פה אנחנו נשאיר את זה הוצאות ישירות, אנחנו יכולים לעדכן כל סעיף, נניח אנחנו רוצים שהסעיף המרכזי יהיה פה עלות חומרי גלם, ונניח שהסעיף השני אנחנו רוצים מוצרי חלב, כי נורא חשוב לנו להבין כמה עולה לנו החלב בנפרד. אנחנו נרשום, או אם יש לנו לצורך העניין שינוע, אנחנו משנים את המוצרים ללקוח. אני אכניס כאן, אני יכולה לשנות, אני יכולה גם למחוק סעיף אם הוא לא רלוונטי עבורי. אנחנו נעדכן עכשיו את כל ההוצאות. איך נעדכן את ההוצאות? יש 2 פרמטרים שאנחנו רוצים לשים אליהם לב. אחד, האם מדובר בהוצאה קבועה? מה זה אומר הוצאה קבועה? הוצאה שקורית חודש בחודשו על אותו סכום. אם לצורך העניין כרגע אנחנו על 0 בחומרי גלם, ואני יודעת שכל חודש חומרי הגלם שלי עם 500 שקלים, והלשונית נמצאת כאן על כן, אז אתם רואים שזה יעדכן 500 שקלים לאורך כל השנה. אני אחזיר כאן ל-0, ועכשיו אני אשנה את ההוצאה קבועה מכן ללא. כשאני משנה מכן ללא, ואני מעדכנת 500 שקלים, אתם רואים שרק חודש ינואר יתעדכן, מה שמאפשר לי להכניס סכום שונה בכל חודש, אם זה מה שאני רוצה. אבל אם אני רוצה שכל החודש יהיה 500 שקלים ואני מעבירה לכן, הוא יעדכן את כל החודשים לפי חודש ינואר. אז כן ולא יתייחס להוצאה קבועה או להוצאה שהיא לא קבועה בכל חודש, ואנחנו רוצים לעדכן ידנית את הסכומים חודש בחודשו. הלשונית הבאה, מע"מ, מתייחסת להוצאות שיש בהם מע"מ והוצאות שאין בהם מע"מ. על מנת שהמערכת תחשב נכון את סכומי המע"מ לתשלום בסוף החודש, אנחנו רוצים לעדכן אותה האם הסעיף
הסעיף הספציפי הזה יש בו מע"מ או אין בו מע"מ. לצורך העניין, הוצאות ביטוח אין מע"מ, הוצאות שכר עבודה אין מע"מ, אז אנחנו נגדיר בהוצאות שאין בהם מע"מ את המילה לא. בחומרי גלם יש מע"מ, אז אנחנו כן נעדכן, גם במוצרי חלב יש מע"מ, גם בשינוע יש מע"מ. אחרי שהתקנו את כל החודשים, את כל ההוצאות, נניח כאן זו הוצאה קבועה וגם כאן כל החודש, ונגיד שכאן ההוצאה היא לא קבועה, אחרי שסיימנו לעדכן את הסעיף הזה, אנחנו לוחצים על כפתור הבא, והגענו עכשיו לאפליקציות ותוכנות. אז גם כאן, אם אין לי בכלל את הסעיף הזה והוא לא רלוונטי עבורי, אני אשנה את הכותרת שלו לקטגוריה שכן רלוונטית. אם אני בכלל לא משתמשת באפליקציות, אבל נניח אני עסק של טיפול בבעלי חיים, ויש לי כאן הוצאות וטרינריה והוצאות בעלי חיים, אני יכולה בכותרת לעדכן פה הוצאות בעלי חיים. ואז הסעיף שיהיה לי פה זה וטרינר או אוכל לכלבים לצורך העניין. אנחנו נשנה בהתאם לקטגוריות שרלוונטיות עבורנו. אבל מאחר וכן רלוונטי עבורי אפליקציות ותוכנות, אז אני אכניס אפליקציות ותוכנות, ואני אעדכן זום אם יש, ואני אעדכן רב מסר, ועכשיו אני רוצה להוסיף עוד הוצאה, נניח שיש לי גם קנווה, רואים? אני אוסיף או אוריד את הסעיפים שיש לי בתוך הקטגוריה של ההוצאות, וגם כאן כמובן בזום אין מע"מ, אבל בקנווה, רגע אנחנו נעדכן קבוע, אבל בקנווה כן יש מע"מ, וברב מסר כן יש מע"מ, אז אנחנו נעדכן פה כן וכן. נניח שרב מסר ההוצאה הקבועה היא 115 שקלים, וקנווה היא 49 שקלים, וככה התקנו את ההוצאות הקבועות שלנו. אנחנו בעצם כאן מעדכנים את תחזית ההוצאות שלנו לשנה הקרובה. עכשיו אחרי שסיימנו לעדכן את אפליקציות ותוכנות, שוב אנחנו נלחץ על הבא. שימו לב, אחרי שהתקנו את תחזית ההוצאות וקבענו את השם לכל סעיף, וסיימנו לעדכן את כל תקציב ההוצאות, ואנחנו נתחיל בפועל לעדכן את הביצוע, את ההכנסות בפועל ואת ההוצאות בפועל, אנחנו לא נשנה את שמות הקטגוריות או הסעיפים, כדי שהדוחות יצאו לנו בסדר, ובעצם לא יצא דוח רק על השם האחרון, ולא תקבלו את הנתונים אם שיניתם את השם תוך כדי עבודה. אז לכן ברגע שקיבעתם את תקציב ההוצאות, אנחנו לא נעדכן את השם בפועל. אנחנו תמיד יכולים להוסיף עוד הוצאות, אבל אנחנו נעבוד עם אותו שם, אז תשימו לב לשמות שאתם מעדכנים בתקציב ההוצאות. אז אחרי שסיימנו אפליקציות ושיווק ומחירות והוצאות רכב ומימון והשקעות, אנחנו נקבל פה את חישוב המע"מ כפי שהוא בא לידי ביטוי בהתאם לסעיפים שהגדרנו עם מע"מ ובלי מע"מ. אנחנו את סעיף המע"מ נקבל בצורה מחושבת מהמערכת. ביטוח לאומי אנחנו נעדכן אם אנחנו משלמים מקדמות, נרשום כאן את הסכום, נניח אם אני משלמת 1,450 שקל מקדמה בחודש לביטוח לאומי, או 2,760 אם אני משלמת, אני אעדכן את זה כאן. אנחנו נעדכן מקדמות למס הכנסה, אנחנו בדרך כלל מקבלים ממס הכנסה את האחוז למקדמות במידה ויש לנו, ואנחנו נרשום כאן את המקדמה. גם כאן אם נעדכן כן אז המקדמה קבועה, ואם נעדכן לא אז המקדמה משתנה. שימו לב שאם מס הכנסה משנה את המקדמה באמצע השנה, אז אפשר לעשות תיקון ולעדכן ידנית. אז סיימנו לעדכן את כל סעיפי ההוצאות, אנחנו נלחץ על הבא, ובעצם בשלב הזה אנחנו רואים את כל הסיכום של ההכנסות והוצאות גם בצורה מפורטת. עוד לחיצה על הבא תיתן לנו את כל תמונת המצב בצורה מתומצתת. ואנחנו רואים סך הכל הכנסות, את סך הכל הוצאות עלות המחר, זה עלות הישירה, את התזרים הגולמי אחרי שקיזזנו את ההוצאות הישירות, אחרי זה יש את כל ההוצאות המשתנות, היתרה אחרי ההוצאות המשתנות, סך הכל השקעות אם התקנו, מימון, בנקים אם התקנו, פה באופן עקרוני בהדגמה לא התקנתי, אבל אם תעדכנו אז כמובן תראו את זה, סך הכל תשלומי מיסים, ותזרים מזומנים אחרי מס, שהוא די יהיה זהה במידה ואין לכם תשלומים משתנים באופן קיצוני, הוא יהיה זהה לרווח והפסד. אחרי שסיימנו לעדכן את תקציב ההוצאות, אנחנו עוברים לשלב 5, פעולות לביצוע. אנחנו נתראה בסרטון הבא.